כך נשמעה אתמול השיחה בין טובה אולרו ובעלה, בעת שטובה הותקפה במכוניתה. הלו! פוני! איפה? פוני, אני לא יודע, הוא פתח לי את הראש, הרבית לי! טובה אולרו הייתה אתמול בצהריים בדרכה לאסוף את ילדיה מיום הלימודים האחרון בבית הספר. היא הותקפה באמצע הרחוב בצהרי היום בלי שום סיבה. רכב עומד מולי באמצע הכביש, נותנת לו צפירה קטנה על מנת שיזוז הצידה או יפנה את הדרך, ופתאום אני פשוט חוטפת בום ברכב ותקיפה באוטו, ולאחר מכן פשוט פותח את הדלת ותוקף אותי עם אגרופים בראש ואגרופים בפנים, בשיניים. מיד לאחר שהתוקף האלמוני עוזב את מכוניתה, בעלה של טובה מחייג אליה בשנית, הוא מנסה להבין ממנה מה קרה. מי הרביץ לה? איזה בחור נכנס שם, לא! טובה, אני נוטפת בדם! איפה את? איפה את? התחננתי בפניו. כשדיממתי כולי דם, אמרתי לו, תפסיק בבקשה, אני מצטערת, סליחה, הוא פשוט לא קיבל את זה, הוא פשוט המשיך. על פי החשד, תושב אפולה בן 27, שיצא מהמכונית שחסמה את הדרך, תקף את אולרו באלימות קשה. אתמול בלילה אחרי מצוד של כמה שעות, הוא נעצר בנמל התעופה בן גוריון, ככל הנראה בעת שניסה לצאת מהארץ. במהלך החקירה התברר כי לאירוע באפולה קדמה תאונת דרכים שהחשוד היה מעורב בה, ושאחריה הוא תקף את נהגת המכונית האחרת. גם היא התלוננה נגדו במשטרה. משהו שאתה לא מצפה, שאתה יכול בעיר שלך, במקום מגורים שלך, הילדים שמסביב, אנשים שמסביב, לחוות דבר כזה. החשוד בתקיפה נחקר במהלך סוף השבוע, והערב יובא בפני שופט לדיון בבקשת המשטרה להאריך את מעצרו.